באנו לקניון רמת אביב בקטע של לחפש את המקום שלך. אני רוצה שלא תהיי זקוקה לי ולאף אחד אחר שתדעי מה טוב לך. זהו, לא אחפור, בואי נתחיל. בא לי שתמדדי משהו, יאללה. אז אנחנו עכשיו הולכות למקום שהוא קצת אחר, גם מבחינת הבדים, מבחינת ה... לפה. טוב, אני רוצה שתמדדי. מאוד. וואו. יואו. טוב, יאללה, בואי. בינינו, אצל נשים, אין באמת משהו שצריך. יש איזושהי תחושה שאנחנו ממש צריכות את הפריטים האלה, ושזה אי אפשר בלעדיהם, אבל אין איזה סוף. אין משהו שצריך. למדנו בעצם שיש פריטים, מה שנקרא לתמיד, טיימלס. פריטים מג'ינס, פריטים שהם חלקים, שהם נקיים. כן, אפשר בעצם לנצל אותם ולעשות איתם הרבה שילובים וללבוש אותם. כמה פעמים. בדיוק. לעומת זאת, יש פריטים כמו החליפת פייטים הזאת ש... שהיא חד פעמית, היא לשים ו... היא חד פעמית גם כי היא בלתי נשכחת. נכון. אגב, גם החליפה השחורה, המחוייתת, אני באמת חושבת שמאוד מתאים לך גם הסגנון המחוייתת. מאוד הרשמי, המחוייתת. מאידך גם הילדותי, כל החולצות כותנה האלה, וג'ינס קצר, וסניקרס וכפתפים. גם מאוד מתאים לך כזה הלוק של פוקהנטס ובחום. ופגש בסשן הבא, אם ייתנו לנו תקציב.